אוקיי, אז בואו נדבר רגע על למידה היברידית. על פניו, הרעיון נשמע די פשוט, נכון? מלמדים חלק מהתלמידים בכיתה, ובאותו הזמן חלק אחר לומד מהבית. אבל מתחת לפני השטח מסתתרת פה אחת החידות הכי מורכבות שיש היום בחינוך. איך באמת יוצרים חוויית למידה אחת, שלמה, יעילה, לשתי קבוצות שחיות בעולמות שונים לגמרי. וזו בעצם שאלת השאלות. האם זה באמת כזה פשוט? פשוט שמים מצלמת רשת מול המורה, וזהו? או שאולי, רק אולי, הפתרון דורש מאיתנו לחשוב הרבה יותר לעומק, לא רק על הטכנולוגיה, אלא בעיקר על האנשים שאמורים להשתמש בה. בניתוח הזה אנחנו הולכים לפרק את החידה הזאת לגורמים. אז בואו נתחיל מה שנקרא השרטוט האידיאלי, מהחלום. מחקר של קונסורציום אוניברסיטאות אירופאי מציג לנו תמונה מפורטת של איך נראית כיתה היברידית חכמה, מהטופ של הטופ. זה בעצם הבסיס הטכנולוגי והפיזי שאמור, תיאורטית, לפתור הכל. וזה, תחזיקו חזק, המחיר, 100,000 אירו. כן, כן, זה סכום שמבהיר מיד שלא, זה לא סתם עוד מצלמת רשת. אז מה כבר יש בכיתה כזאת שהופך אותה למכונה כל כך משוכללת? בואו נפרק את זה. כי תחשבו על זה רגע, מה הדבר הכי בסיסי? סאונד. אם לא שומעים, שום דבר לא עובד. כדי לגשר למרחק, כולם צריכים להרגיש כאילו הם באותו החדר. לכן, במערכת האידיאלית יש מיקרופונים חכמים מובנים בתקרה, כאלה שתופסים כל שאלה, אפילו מהשורה האחורית. ונוסף על זה, כלים כמו מיקרופונים ניידים שאפשר לזרוק בין תלמידים ולחצני לחץ כדי לדבר, מבטיחים שאף קול לא ילך לאיבוד. לא משנה מאיפה מגיע. והצד הוויזואלי כמובן מורכב לא פחות. המטרה פה היא בעצם לשבור את הקיר השקוף הזה שבין שתי הקבוצות. זה אומר שיש מסכים ייעודיים כדי שהתלמידים בכיתה יראו את החברים שלהם בבית ולהפך. אפילו לעבודה בקבוצות יש פתרון עם פודים קטנים שלכל אחד יש מסך ומצלמה משלו. כל הרעיון הוא ליצור תחושה של נוכחות אמיתית, משותפת, ולא של שידור טלוויזיה חד-כיווני. אבל, וזה אבל גדול, כל הטכנולוגיה המדהימה הזאת לא שווה הרבה בלי הטאץ' האנושי. השרטוט האידיאלי מבין שמרחב הלמידה עצמו חייב להיות גמיש, נעים, עם שולחנות שאפשר להזיז, פינה נחמדה, עם ספות, אפילו צמחים. וכן, אולי הדבר הכי חשוב, שיש שם בן אדם, איש תמיכה טכנית, שוודא שהכל באמת עובד כשצריך. אוקיי, אז על הנייר בנינו את הכיתה המושלמת. אבל מה קורה כשמכניסים לתוך המערכת הזאת אנשים אמיתיים? בואו נעשה רגע ריאליטי צ'ק ונעבור מהתכנון האידיאלי למציאות, לחוויה של הסטודנטים עצמם, כמו שהיא עולה ממחקר מקיף בתאילנד. וכאן כמובן התמונה מתחילה להסתבך, כי יש פה שני צדדים למטבע. מצד אחד יש את ההבטחה הגדולה. סטודנטים אוהבים את הגמישות, את הנוחות, את זה שהם יכולים לשלוט בקצב, הם אפילו מרגישים יותר בטוחים להשתתף מרחוק. אבל, בצד השני, כל הבעיות של העולם האמיתי צפות החוצה. הפער הדיגיטלי, אינטרנט שנתקע, סביבה רועשת בבית, וכן, האתגר העצום של לנסות ללמוד דרך מסך קטן של סמארטפון. והציטוט הזה מסטודנט אמיתי פשוט אומר הכל. הלמידה המקוונת הייתה קשה עבורי כי הבית שלנו קרוב לכביש הראשי והוא מאוד רועש. לפעמים לא הצלחתי לשמוע מה המורה אומר. וזו תזכורת כל כך חזקה שלא משנה כמה הכיתה תהיה משוכללת, היא לא יכולה לפתור רעש של כביש ראשי בבית של הסטודנט. אוקיי, אז אם הטכנולוגיה המטורפת הזאת היא לא כל הסיפור, אז מה כן? מה החלק החסר בפאזל? ובכן, מחקר שנערך באוניברסיטה הפדגוגית בקזחסטן חושף את מה שאפשר לקרוא לו המרכיב הסודי. הגורם הקטן הזה שעושה את כל ההבדל. והמרכיב הזה הוא מילה אחת. פרסונליזציה. התאמה אישית. והרעיון הוא כל כך פשוט בעצם. במקום להתחיל מהטכנולוגיה ולנסות לדחוף אותה לאנשים, פשוט מתחילים מאנשים. שואלים אותם מה הם צריכים ורק אז בונים את המערכת סביבם. אז מה הם באמת צריכים? כששאלו אותם, אלה היו התשובות. התלמידים ביקשו גמישות, כלים אינטראקטיביים, תמיכה, גם טכנית וגם רגשית, ודרכים לשתף פעולה. המורים מהצד שלהם רצו גם גמישות, אבל בבחירת שיטות ההוראה, הם רצו כלים יעילים, הכשרה טכנולוגית ופלטפורמות כדי לשתף ידע אחד עם השני. אלה הצרכים האמיתיים מהשטח. ועכשיו לחלק המעניין באמת. מה קרה כשהחוקרים לקחו את כל הצרכים האלה ובנו מודל מותאם אישית? ובכן, התוצאות הן פשוט מדהימות. תראו את הציונים. קבוצת הניסוי, זאת שלמדה במודל החדש, פשוט המריאה לממוצע של 82.1. זה ההבדל בין ציון טוב למצוינות, וכל זה קרה רק כי הקשיבו למשתמשים. וזה ממשיך, כי ציונים גבוהים הם רק סימפטום של משהו עמוק יותר, מעורבות. גם כאן רואים קפיצה אדירה. הסטודנטים במודל המותאם פשוט היו שם. הם היו מחוברים, פעילים, חלק מהעניין. הם לא רק צפו בשיעור, הם חיו אותו. ואולי זה, תראו, החלק הכי חשוב בכל הסיפור הזה. כי זה לא רק התלמידים, גם המורים הרוויחו.
ובגדול. שביעות הרצון שלהם זינקה, כי פתאום המערכת עבדה בשבילם, לא נגדם. וזה יוצר מעגל קסמים. מורים מרוצים, מלמדים טוב יותר, ותלמידים לומדים טוב יותר. וכדי לסגור את הפינה הזאת, חשוב להדגיש, כל השיפורים האלה, בציונים, במעורבות ובשביעות הרצון, הם לא מקריים. הם מובהקים סטטיסטית, עם ערך פי של פחות מ-0.001. מה זה אומר בשפה פשוטה? שהסיכוי שזה קרה במקרה הוא כמעט 0. זאת פשוט הוכחה שזה עובד. אז אחרי כל המסע שעברנו פה, מהכיתה הנוצצת של 100,000 יורו, דרך הרעש מהכביש בבית של הסטודנט, ועד הנתונים המובהקים מקזחסטן, מה בעצם למדנו? מה הנוסחה שגורמת ללמידה היברידית באמת אבל באמת לעבוד? אז מסתבר שהנוסחה היא לא איזה סוד כמוס. היא בעצם תהליך די פשוט ב3 שלבים. שלב ראשון, כן, צריך לבנות את התשתית הנכונה, הטכנולוגית והפיזית. שלב שני, חייבים להקשיב, באמת להקשיב כדי להבין את האתגרים האמיתיים של האנשים בשטח. והשלב השלישי, שהוא לב העניין, להתאים את המערכת לאנשים, ולא להפך. הטכנולוגיה היא רק נקודת הפתיחה. ההתאמה האנושית היא המפתח להצלחה. וכל זה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה, אולי הכי חשובה. אם הבנו שטכנולוגיה היא לא כל התשובה, שהכסף הגדול הוא לא מה שפותר את הבעיה, אז איך אנחנו לוקחים את השיעור הזה צעד קדימה? איך הופכים את החינוך כולו ליותר אנושי, ולא רק ליותר היברידי? אולי זאת החידה האמיתית שכולנו צריכים לפתור.